פלסטינים בין הכפר קוסרה למאחז אש קודש סמוך לשכם. כ-20 פלסטינים באו למקום לאבד את האדמה, כמה עשרות מתנחלים נאספו במקום, הבהירו צמיגים, עימותים בין שני הצדדים. כתבתנו אפרת וייס, שוב צריך לומר. נכון, שוב, זה היום השני ברציפות אסתי. הבוקר בליווי של צה"ל וכוחות מג"ב מגיעה קבוצה של כ-20 פלסטינים לוואדי שבין המאחז אש קודש לכפר קוסרה שליד שכם כדי לאבד את האדמה. הם מגיעים, מולם יורדת קבוצה של מתנחלים גם הפעם. מתחיל עימותים בין הצדדים שכולל עברת צמיגים. הכוחות מנסים לחצוץ בין הצדדים כדי להרגיע אותם. ובואו ונשמע מה אמר לנו לפני זמן קצר אהרון קצוף, דובר המאחז אש קודש. הוא מפנה אצבע מאשימה לכוחות הביטחון שהשתמשו לדבריו בכוח מופרז. הצבא הגיע לפה עם 7 טרקטורים בלי לוחיות זיהוי, בלי רישיונות, לחוש פה אדמות שדוח אדמונד לוי כבש ושלנו, שהיה פה אלימות מאוד קשה, הגיעו מג"ב, הביטו לנשים, דרכו למנהלים על ילדים, קטנים, הוא המון גז, ותוך כדי שחורשו פה את השדות הערבים מסביב לאש קודש, שדות שאנחנו עושים פה חקלאות לתפארת, יותר מעשור, הערבים תוקפים את היישוב מצד צפון ומצד מזרח. מאות ערבים באים כפר קוצרה ומכפר ג'לוד, תוקפים את אש קודש, ותוך כדי חיילים כאילו בולמים אותם שמה, ושוב, מאבטיחים את הפלסטור ממש לחוש עד מתחת לבתים שלנו, מסכנים אותנו ביטחונית. ואריק אשרמן מרבנים לזכויות אדם שהיה שם אתמול ונמצא שם גם היום, דווקא אומר הצבא היום נערך קצת יותר טוב מאשר אתמול. מתנחלים אש קודש עושים את הכל למנוע את העבודה כאן של חקלאי ג'לוד, אבל היום לעומת אתמול הצבא לא נותן להם, יש כמה איים שהם מנסים למנוע מהאנשים לחרוש, אבל רוב הצליחו לחרוש כל אדמות אחרי שעבודה המשפטית שלנו בערבים לזכויות אדם להגזיר את הרצאת הכסף לפלסטינים. כן, ובעצם אסתי, מה המחלוקת שם? מה הבעיה שהיא כבר תקופה ארוכה מאוד, מחלוקת על עניין הקרקע? המתנחלים טוענים, מדובר בקרקע שלנו, שאנחנו מאבדים אותה, קרקע חקלאית. הפלסטינים אומרים, לא, מדובר בקרקע שלנו. בהתאם להחלטות משפטיות מאתמול ולמעשה עד מחר, צה"ל הודיע למתנחלים שבשלושה ימים הקרובים הם פלסטינים ירדו לאבד את האדמה שלהם. מאתמול כבר יש עימותים, עימותים שנמשכים כבר הרבה זמן. הערכה היא שזה לא ייגמר היום וגם לא מחר. בינתיים כרגע שקט במקום, אין נפגעים היום לעומת אתמול. כאמור, הכוחות עדיין שם, פוצצים בין הצדדים. אסתי, כפר תודה. 12